תראה, אנחנו רוצים להבטיח לך שמפלגת הבית הולכת לספק לך את מה שבמדינת ישראל מעולם לא היה. לך כאן עתיד יותר טוב, את תוכלי לקנות דירה, להתחתן, לא צריך משכנתה. First I was petrified. So you're back from outer space. אני מעצבת פנים. אבא רצה שאני אהיה פסיכולוגית לכלבים. רצה. פסיכולוגית לכלבים זה לא הקטע שלי. נכון. אבא לימד אותנו את זה, הוא מימן לנו גם את הבית ספר. איך מכינים סלט? מה לעשות? אנחנו חייבות לדבר עם הזאתי של הלק. על הקנית? על הקנית. 1 עד 10. כמה זה לא 1 עד 10? 2! Can I talk to you? You look like an Israeli guy. Yes, I am Israeli. Can I talk to you, interview you? Fuck off. No, why? Fuck off. In Israel, no one likes Argentina, right? We're too happy for you. Next person. החלטנו לקבל את עצמנו כמו שאנחנו. ראינו את האור. משעמם לי. גם לי. חלקי חילוף. חלקי חילוף, מה המחשבות? מתוקה, מה בשבילך? יש לך שיטפונות? בוודאי, בוודאי.